היום שני ימים לעומר, הרחמן הוא יבנה בית המקדש ויחזיר העבודה במקומה במהרה בימינו, אמן. מועדים לשמחה, גבורה שבחסד. אין דבר יותר כיף מחסד, מלתת. אבל כשנותנים יותר מדי, יכול להיות שזה יכביד על המקבל. לא תמיד יש לו כלים להכיל את כל האורות שאנחנו כל כך רוצים להעביר אליו. זה גבורה שבחסד. היכולת לתת נכון, מדויק, בדיוק כפי שהמקבל צריך. למשל, אנחנו כל כך רוצים להיות הורים טובים, רוצים לחנך את הילדים שלנו לחיי קדושה ולערכים חיוביים. אבל דווקא בגלל זה אנחנו תמיד צריכים לשאול, מה שאנחנו מלמדים את הילד, האם זה משהו שהוא מסוגל להבין, לקלוט, להשתמש בו? ילד בן 3, אנחנו מלמדים לומר, מודה אני, ולא סוגיות מסובכות בתלמוד הבבלי. זוהי הגבורה שבחסד, היכולת שלנו לתת בדיוק מה שהמקבל זקוק לו, לא פחות ולא יותר. טוב!